אותה. כאילו התפוצץ! לגמרי. זה לא מתאים. לא יודעת את זה קטענו בנס! כן. קיבלתי. אין מגניב, מה אתן? כן, כבר מלפני 3 חודשים. אני לא, אבל אני מרגישה ילד מבפנים. למה את מתכוונת? ההורים שלי התגרשו לפני כמה שנים, ואני הבחורה מהאחים, ואני מרגישה שהכל מוטל עליי. כן. אז תספר. מה יש לו? נו, תספר לי, אבא. משהו קטן? תספר. טוב, לא משנה, ביי. מה קרה, שי? אוף, אבא שלי, הוא לא מספר לי כלום. הוא לא מספר לי את הצרות שלו, ואני מסוגלת להבין מתי יש לו כסף ומתי אין לו כסף. ולמרות שאין לו, אז הוא תמיד לוקח אותי למסעדות, ולא אומר לי שהיום אנחנו לא הולכים למסעדה, כי אין לנו כסף, וזה פשוט מעצבן אותי שהוא מבזבז עליי כסף. חכי לעצמו בצרות, ומתי? אני פשוט מרגישה, לפעמים אני אומרת לו שאני לפעמים ממציאה תירוצים כדי שלא יקנה לי דברים. פשוט תדברי איתו. ניסיתי הרבה פעמים. העיקר שאת יודעת שאת אוהבת טוב. טוב, דפי, עכשיו נדבר עליי. לא הבנתי למה את מרגישה בוגרת אם את כל כך קטנה. ההורים שלי התגרשו, ואני פשוט למדתי להיות פעם עם אמא שלי לבד, פעם עם אבא שלי. אחר כך מתבגרת בצורה שונה, זה לא מה שזה ישפיע עליי. להשלים, להסתכל, לקבל את זה ולוותר, אני לא